מתרגש? ברור. בשביל ארי. כל כך הרבה זמן הוא רוצה להיות עצמאי, לעשות את הדברים בדרך שלו. מגיע לו. מגיע גם לך. ולי? זה העסק המשפחתי שלכם עכשיו. אוקיי, אז בתור הבת זוג שלי, זה גם קצת העסק המשפחתי שלו. אתה מתרגש. חבר'ה, אפשר רגע שקט? וואו. אז קודם כל אני... אני ממש שמח לראות את כולכם פה. אני מתנצל שלקח כל כך הרבה זמן עד ההשקה המחודשת שלנו. פשוט היו לנו כל מיני אירועים בלתי צפויים. מה שלום החולדה? החולדה כבר לא איתנו, ואנחנו ממש לא מתגעגעים אליה. אבל ברצינות רגע, אני רוצה להגיד לכולכם תודה על זה שאתם ממשיכים לבוא לבקר פה, לאכול, לבלות איתנו. אחרי שחדווה עזבה, לקח לא מעט זמן עד שהצלחתי להבין שאני יכול להרים את העסק הזה גם בעצמי. אבל הנה, זה סוף סוף קרה. רגע, אם אתם כבר בכפיים, עשנו כפיים גם לאח שלי, לעידו. שבאמת, באמת, זה לא היה קורה בלי התמיכה שלו. תודה, עידו, אני אוהב אותך. וגם לתום, תום, איפה אתה? תום! שבאמת בשניות הפך להיות חלק מהמשפחה עם הנאמנות והעזרה הבלתי פוסקת שלו. תום, תודה. ועכשיו אני שמח להכריז באופן רשמי על הפתיחה של הטוסטר של ארי!